עושים חתום אחד לבן וכתוב שיניים. כן. בלט. כן. ושמלה. פסים. פסים. כן. וסיכה. ושיער חום. כן. ועיניים חומות. כן. וגוף נעים. כן. וכתוב שיניים מאוד יפה. איזה יפה. ועכשיו ריקוד בלט. ריקוד בלט ככה. כן. שכתפיים מתרוממות לאוזניים. תעשי מההתחלה, נו. עיניים, לא, אני אעשה ככה. ככה. אני עושה ככה. מתרומם. הראש. שעושים ככה ועושים ככה. בסדר? לא, אני רוצה את הריקוד הקודם. מתרומם על הבטן שאני אוהבת ועושים 1, 2, 3 טלאם. לא, עכשיו אני רוצה ריקוד אחר. איזה ריקוד את רוצה? מה שהיה, מה שאת אומרת שהראש מתרומם, הכתפיים עולות לאוזניים. והצוואר צומח, האוזניים מתאמות לאוזניים, שהן מתאמות, הן צומחות על האוזניים. ואני רוצה את